אמנם השנה שחלפה לא הביאה בשורה בענף הכלכלה, אבל היו גם נקודות אור לציבור הישראלי. אחת מהן היא חוק העמלות, בו הבנקים מחויבים לשלוח לכם את גובה תשלומי הריבית שנגבו מכם בחודש האחרון. הזמנו לכאן את אור לוסקי, מנכ"ל ובעלים של קבוצת ביחד פיננסים, שיסביר לנו איך להקטין את התשלום החודשי והריביות. לילה טוב, אור. היי, קובי. אז הבנו כמה אנחנו משלמים. מה יש לעשות עם זה? אז כמובן, קובי, שיש מה לעשות עם זה. בעצם משפחות שעובדות כל החודש ורוב המשכורת שלהם הולכת להחזרי הלוואות וחלקם גם משכנתאות, בעצם יכולות להיכנס להליך מהיר של ריסטארט פיננסי. זה אומר שמחברים להם את כל האשראי להלוואה אחת גדולה, מה שמפחית את העמלות בצורה משמעותית, מקטין את הריביות וחותך את ההחזרים החודשיים בקרוב ל-50%. הדבר הזה יכול לקרות באופן יחסי מאוד מאוד מהר. חשוב להעביר, זה אלפי שקלים בחודש שבמקום שילכו לבנקים נשארים בכיס של המשפחה. ככה בעצם אנחנו יוצרים תוצאה שמאותה משכורת ואותה הכנסה המשפחה נשארת עם הרבה יותר כסף בכיס. תראה, זה נהדר. אני שמעתי על כל מיני הליכים כאלה שבדרך כלל עובדים על בסיס נכס קיים. השאלה האם הפתרון שאתה מדבר עליו עוזר גם למשפחות שאין ברשותם נכס. אז כן, קובי, אנחנו מדברים על הזדמנות של ממש שנוצרה ממש בשוק העכשווי. אנחנו לא יודעים לכמה זמן זה יישאר, אבל אנחנו מדברים על זוגות, ממש משקי בית, משפחות, ששני בני הזוג עובדים, שההכנסות שלהם והנתוני האשראי שלהם סך הכל תקינים, גם הם יוכלו להיכנס להליך של ריסטארט פיננסי ולחתוך את כל ההחזרים שלהם ב-50%. אני שוב אומר, אני לא יודע לכמה זמן זה יחזיק, אבל כרגע זה ממש חובה לכל משפחה שרוצה להתמודד עם המציאות הכלכלית הבאמת בלתי אפשרית שנכפית עלינו בזמנים האלה. עכשיו, האדם הממוצע שצופה בנו ישאל, איך אני ידע שבאמת התהליך הזה יצלח עבורי? אז תראה, קובי, זה באמת שאלה לגיטימית. אנחנו כל חודש מקבלים לקוחות שבאים, בגלל שהתחום הזה הוא קצת פרוץ. אחרי שהם התחילו תהליכים בכל מיני חברות, שילמו ובעצם לא קרה שום דבר. אנחנו עובדים בשיטה של אחריות זהב, זה אומר שני דברים עיקריים. דבר ראשון, יש בדיקת אפיון שהיא ללא עלות. לאחר מכן, אם זה רלוונטי, הוא מתקדם לפגישה עם כלכלן, גם היא ללא עלות. רק ברגע שהחלטנו שיוצאים לדרך ואנחנו מניעים את העסקה הזו קדימה, בעצם התשלום הוא רק בסוף תהליך, רק על בסיס הצלחה, זה הכל קורה אחרי שהלקוח כבר קיבל את התמורה. בלי קשר לזה, במעמד העסקה אנחנו גם נותנים פוליסת ביטוח ללקוח שמאבטחת לו את התנאים, זאת אומרת מה שסוכם זה בדיוק מה שהוא צריך לקבל בסוף, ורק אחרי שיש לו את כל הדברים האלה אנחנו יוצאים לכל התהליך, ככה שלמעשה ללקוח יש באמת רק מה להרוויח, והסיכון הוא עלינו. מעניין מאוד. אור לוסקי, תודה רבה. תודה רבה, קובי. 13